את ההדרכה. וואו, נחום. כי אני כן אציג כמה דברים, לבוא ולהסתכל מולי. אנחנו נמצאים עכשיו בכפר נחום, באתר של הפרנציסקנים. נכון, זה באנגלית? קפרניום. קפרניום זה השם באנגלית. מילה אחת, קפרניום. באנגלית אנחנו נחפש בפייסבוק. C-A-P-E-R-N-A-U-R. ואני מסתכל פה ברשימה שכי יש כל כך הרבה סיפורים שקשורים לכפר נחום, אני בוחר איזה נתחיל, אבל בוא קודם כל נתחיל עם, עם ההגעה שלו לכאן. כן, ויהי כשומרו כי הסגירו את יוחנן, וילך לו ארץ הגליל, ויעזוב את נצרת, ויבוא וישב בכפר נחום. אשר על שפת הים, בגבול זבולון ונפתלי. כן, מתי או מתי, שני הביטויים הם בסדר. הוא כרגלו, יש לו תוספות על הגרסה המקורית של מרקוס שנכתבה לפניו. הוא אומר, קרה איזה אירוע של הסגרת יוחנן. מי זה יוחנן? יוחנן המטביל, שהוא זה שהטביל את ישוע בירדן. ואז כתוצאה מהאירוע הזה, ישוע הולך לו לארץ הגליל. ועוזב את נצרת, שזה אנחנו מכירים, ואיפה הוא פועל? פועל בכפר נחום, אשר על שפת הים. איפה נמצאת כפר נחום? בגבול זבולון ונפתלי. כן, אפשר להתווכח קצת עם התיאור הגיאוגרפי הזה, כי אנחנו מכירים שזבולון לחוף ימים ישכון, ומקסימום אם נמשוך אותו מזרחה נגיע להר תבור, שהוא היה משולש הגבולות בין זבולון, נפתלי ויששכר, אז מה זבולון עושה פה בחוף הכנרת? אבל בסדר, נזרום עם זה, למלות את הנאמר על פי ישעיהו הנביא לאמור, ארץ הזבולון וארץ הנפתלי, דרך הים עבר הירדן גליל הגויים, העם ההולכים בחושך, ראו אור גדול, ויושבי בארץ צלמוות, אור נגע עליהם. כן, מתי עושה כאן דבר שהוא עושה המון, הוא לוקח פסוק מהתנך ואומר, הנה עכשיו הפסוק מהתנך הזה התמלה, אם בישעיהו שהוא הנביא הכי חביב בבשורה החדשה, בברית החדשה. אם בישעיהו כתוב שיבוא איזה משיח באזור זבולון ונפתלי ויקח את העם ההולכים בחושך ויראה להם אור גדול, זה המקום, זה האדם, וככה הוא מחבר את הדברים, ולכן ישוע מגיע לכאן. אז אוקיי, זה מתחיל להסביר לנו את השאלה שפתחנו בה, למה דווקא הגליל. זה עדיין לא עונה לנו לגמרי למה הוא דווקא בא לכפר נחום. כן, מה יש כפר נחום? וכבר אמרנו שבמקומות אחרים, בברית החדשה, כפר נחום מכונה העיר שלו, כן? הוא הולך לשם, הוא חוצה את הכנרת, אבל בסוף היום, כמו כולנו, חוזר לעיר שלו. והעיר שלו זה כפר נחום. רגע. אפשר לתת כמה סיבות. הסיבה הראשונה שמדברים עליה קשורה להרכב הדמוגרפי של כפר נחום, אבל היא בעצם הסיבה השנייה, כי הסיבה הראשונה קשורה למיקום של כפר נחום. ואני גם אוציא איזה מפה שמראה קצת את האזור. אנחנו כבר הזכרנו את זה קודם, דיברנו על מה זה הגליל במאה הראשונה, כי אנחנו רואים את הירוק הבהיר, כן, הירוק הבהיר הזה שזה הגליל, ואנחנו רואים שהירוק הבהיר שהגליל, שהוא תחום ממלכתו של הורדוס אנטיפס, כן, גובל ממזרחו, יש אזור אפור שהוא כבר שייך לשליט אחר, לבן אחר של הורדוס, וזה פיליפוס, נכון. זאת אומרת, כפר נחום, אנחנו מסתכלים, כפר נחום נמצאת ממש קרוב לגבול בין שתי הממלכות. בין הממלכה של הורדוס אנטיפס לבין הממלכה של פיליפוס. אז היא גם פיליפוס בצד המזרחי. כן, קיסריה פיליפי זה הבניאס שהוא בונה. זאת אומרת, בכפר נחום כבר יש לנו שני דברים.
זה לא רק הדרך ויה מריס שעוברת כאן, שזה ראינו גם בטבחה, אלא גם אוטוטו יש כבר גבול, ואם יש גבול יש צ'ק פוינט. יש צ'ק פוינט, ויש נקודת מכס, ויש תחנת משטרה, וצבא, ואכן כאן בברית החדשה מסופר לנו על כך שקודם כל היה כאן מוכס, מוכס שתמיד אדם הכי הכי שלילי בשם מתי, וישוע הולך לאכול אצלו ארוחת ערב, ושוב אותם פרושים שעוקבים אחריו כמו באח הגדול, כל דבר שהוא עושה אומרים לו, מה אתה הולך לאכול אצל החוטא הזה? והוא שוב חוזר למנטרה שלו שצריך ללכת אל החוטאים, ללכת אל באותם להרים. והמתי הזה בעצם הוא אחד השליחים שאליו מיוחסת כתיבת הבשורה, למרות שהוא לא כתב אותה, מישהו אחר. ויש כאן גם צנטוריון. מה זה צנטוריון? צנטוריון אחראי על כמה? על סנטרי, סנטרי 100. איש 100, מ"פ, כן, היום מ"פ בכיר זה 80 איש נגיד, עם המין מפקדה. אז 100 איש, זה הבן אדם, והוא יושב כאן. אז יש כאן דייגים, כמובן אנחנו נמצאים כאן, יש כאן מסחר, יש כאן פוליטיקה, יש כאן מכס, עיר קוסמופוליטית. הניו יורק, כן, ליטל ניו יורק של האזור כאן. זה המקום שישו מצד אחד יכול להשפיע, יכול לדבר, אבל מצד שני הוא גם יכול להיבלע בהמון הקוסמופוליטי הזה. זה לא איזה ישוב הומוגני ביהודה ושומרון שישר יגידו לא מכאן, אוקיי? זה מישהו שאפשר להסתכל עליו ולראות אותו כמו עוד כל מיני טיפוסים שמסתובבים כאן בשטח. ואכן יוסף בן מתתיהו מזכיר לנו עוד הרבה דמויות שחיו אז במאה הראשונה לספירה, הסתובבו גם בגליל, אפילו עברו דרך הירדן, אפילו לקחו אחריהם אלפי אנשים ועשו ניסים, והם לא ישוע, היו עוד כמה דמויות כאלה. זה גם מחבר אותנו לתשובה למה לא טבריה. כי טבריה זה, היא נבנתה על ידי מי? אורדוס אנטיפס, לא על ידי טיבריוס. אורדוס אנטיפס בונה אותה ב-18 לספירה לכבודו של הקיסר טיבריוס. אבל מי זה אורדוס אנטיפס? מה הוא עשה לפני רגע ואחרי אשר הרגו הסגירו את יוחנן? אורדוס אנטיפס הוא האויב של יוחנן. כן, סיפור אחר בברית החדשה, שאחרי ההטבלה אנשים הולכים אחרי יוחנן המטביל, הוא עוצר אותו אורדוס אנטיפס, בסופו של דבר הוא עורף את ראשו. כן, באומנות אנחנו יכולים למצוא הרבה פעמים את הסיפור של הראש של יוחנן מוגש על מגש, כן? עם סלומיה ורודיטה וכו' וכו'. ואז ישו המקום האחרון שהוא רוצה להיות זה בטבריה. לטבריה הוא בכלל לא ייכנס. אין לנו שום סיפור על ניסים בטבריה, אין לנו שום סיפור שישו נכנס לטבריה. טבריה בכלל לא מוזכרת בברית החדשה למעט הכינוי של ים טבריה או אונייה שבאה מטבריה. אבל טבריה היא לא זירת התרחשות. כשאנחנו מותחים את הקשת הזאת לאורך הכנרת, אנחנו מתחילים מצפון לטבריה, ממגדל, טבחה, עד בית ציידה ועד קורסי, בסדר? אז עכשיו אנחנו קצת מתחילים יותר להבין את הדינמיקה הזאת שבתוכה פועל ישוע. ישוע גם נע על ציר, וזה חשוב, אולי צריך להגיד את זה בהתחלה, אבל עכשיו אפשר גם להשלים לסיפור הזה של ההליכה בדרך של ישוע. יש היום שני פרויקטים, אחד שיזם אותו, יזם פרטי, והשני מיד משרד התיירות החירה החזיק אחריו. אחד נקרא דרך ישו, והשני שביל הבשורה, אבל בשניהם זה שניהם מדובר על שביל מסומן בין כ-60 קילומטר, שלושה ימים, שאפשר לעשות את התעשייתם, מצוין. שיוצא מנצרת, כן? הגרסה הצפונית עוברת דרך ציפורי, יורדת צומת גולני, הגרסה הדרומית של משרד התיירות עוברת דרך יער בית קשת, מגולני, דרך האזור של כפר חיטים, ארבל, ירידה, והגעה לאזור הזה, ואז כמובן הליכה בדרך שבה נסענו, כן? ללכת, to follow Jesus steps, זה לא רק משהו גיאוגרפי שהולכים תרמיל והולכים, אלא זה כמובן חוויה רוחנית, כן? אנחנו בתחנות היום קצת מנסים לטעום מה זה אומר, כן? בכל תחנה, מה זה אומר ללכת כאן בעקבות ישו. אז אנחנו עכשיו רוצים באמת להתחיל לצלול מהמקום הזה, ולהגיד שבמקום הזה הוא מקום מדהים, שאין בו רק כמו טבחה איזה נס שקרה ואז כנסייה ביזנטית וכנסייה גרמנית, אלא יש כאן עולם שלם שהיום המחקר שובר את הראש כדי להבין מה בדיוק קרה כאן.
בגלל שיש כאן תופעה מאוד מאוד ייחודית. יש כאן את המבנה הענק הזה הלבן, אתם כבר חלקים יודעים מה זה הדבר הזה, זה בית כנסת מהתקופה הביזנטית, ונפרט כמובן בהמשך, אבל 25 מטר ממנו יש כנסייה מודרנית שנראית כמו ספינה שנבנתה בשנות ה-80 על ידי סולל בונה, אבל אם זה בשבילי אני לא נמצא. ומתחת לכנסייה המודרנית אנחנו נראה שמה שרידים של כנסייה ביזנטית ושל מקום שבו בעצם היה פולחן נוצרי לכל דבר. בית כנסת וכנסייה, ולאורך מאות שנים, מה קורה כאן? מי הקהילה שחייתה במקום הזה? האם זו הקהילה היהודית הרגילה של מגדלה שהלכה למינכה מעריב שם בשוק, או שזה משהו קצת יותר פוטוגני ומעניין? איך אנחנו יכולים לדעת? אף אחד לא יישאר לנו שלט, אז אנחנו מסתכלים במקורות שלנו. והאמת שהמקורות היחידים, או כמעט העיקרים שאפשר להתעסק בהם, זה דווקא במקורות התלמודיים. שלא מדברים על תקופתו של ישו, אלא מדברים על המאה השנייה והשלישית, ואני אקרא בסך הכל סיפור אחד מתוך כמה שקיימים, והסיפור הזה, נפתח אותו אצלי, זה סיפור של חנניה, בן אחיו של רבי יהושע. רבי יהושע זה דמות מוכרת, וחנניה הוא הבן אחיו שלו. נראה אני עושה את זה. חנניה בן אחי יהושע, מדובר על תנא בדור השלישי, ומסופר עליו את הסיפור הבא. אני קורא ישר בעברית כי הסיפור הוא בארמית, זה מופיע בקהלת רבה, שזה יחסית מהמאה השביעית, זה יותר מאוחר, אבל זה מביא מסורת מהתקופה הביזנטית. חנינא בן אחי רבי יהושע הלך לעבר כפר נחום ועשו לו המינים כישוף והחזירו לעירו רכוב על חמור בשבת, לא פחות ולא יותר. חכם יהודי עושים לו כישוף ומחזירים אותו לעיר שלו רכוב על חמור בשבת. כן, קחו כאן המון סמלים יש כאן, קודם כל שזה בשבת וחמור ומשיח, אפשר לעשות מזה מתאמים. הלך ליהושע דודו ונתן עליו שמן ונרפא. אמר לו רבי יהושע, כיוון שפגעו בך הנוצרים או המינים, אין אתה יכול לשעות בארץ ישראל. ירד לבבל ומת שם בשלום. סיפור מאוד מאוד טרגי. בנוסף, יש סיפורים נוספים שמספרים על חכמים שישבו בציפורי, ופתאום הגיע יעקב מכפר סיכנה וריפא אותם. מינים. מינים. אנחנו מכירים את התפילה, כן, למינים ולמלשינים העתיד תקווה שחוברה עוד במאה השנייה. באמת דעה של הרבה מהחוקרים שכפר נחום, הכפר שאנחנו רואים אותו כאן, היה בעצם מקום שבו היה ריכוז של אותם מינים. עכשיו, מי זה היו המינים האלה? האם היו היום, היום היינו רואים אותם ואומרים, וואלה, זה נוצרי? או שזה מינים שנראים כמו כל אחד מאיתנו, כמו יהודי של המאה הראשונה, באים לבית כנסת, עושים את המצוות, אבל גם יש להם עוד איזה משהו, הם גם מאמינים שישוע הוא המשיח. כן, אפשר אולי להשוות את קצת ליהודים המשיחים היום, אבל גם כן זה כבר אפילו הרבה יותר רחוק. באמת, הדעה הרווחת במחקר היא כמו מה שאמרתי קודם. זאת אומרת, מדובר על אנשים שנכנסו לבית הכנסת, שישבו בבית הכנסת, אבל גם היה להם עוד איזה משהו, הם מאמינים שגם ישוע הוא המשיח. נו בסדר, לא נלך את זה לרב. זה כמו שהיום באותו בית כנסת במחנה יהודה יש חבדניק במניין ולידו יושב איזה מישהו עיראקי ולידו זה כאילו חרדי ודתי לאומי, יושבים ביחד באותו בית כנסת. זה לא הופך אותם להיות שונים. היום כשאנחנו אומרים נוצרי לעומתנו, זה משהו שאנחנו לא נצפה שנוצרי ייכנס לבית כנסת. אבל בתקופה הזאת של המינים היחסים אחרים לגמרי, היחסים הרבה הרבה יותר קרובים. במאה הרביעי, החמישי? אנחנו מדברים על המאה השלישית, המאה השנייה השלישית, כן. עכשיו, מי שעוד אולי רומז על הדבר הזה, זה יוסף בן מתתיהו. וכאן אני רוצה לסגור מעגל, שאחד מהמעגלים שנתחיל לסגור, מעגל אחד זה של יוסף בן מתתיהו. הזכרנו את הסיפור של המרד. עכשיו, לפני שהרומאים מגיעים ליוטפת ולמגדל, יש לו כבר כאן כמה קרבות קטנים כאלה, כן? הוא תמיד מתאר בגבורה, נלחמתי וזה. הוא מתאר קרב שלו בבית ציידה, ובקרב הזה הוא נפצע. איך הוא נפצע?
לא בגלל שצלף רומי פגע בו, אלא הוא נפל מהסוס. הוא נפצע. עכשיו, הפינוי הראשון, זה לא לתאגד, לבית חולים שיושב במגדל, שזה עיר האם, אלא לאן? לכפר נחום. עכשיו, הדעה הרווחת היא, למה כפר נחום? כי זה אוטוטו, זה קרוב לבית ציידה. בית ציידה נמצא בפארק הירדן, זה לא רחוק מכאן. זה קופת חולים. אני אוהב את הדעה שאומרת שכפר נחום הייתה בו מרפאה של אותם אלה שמרפאים. מי הם על המרפאים? המינים. זה דבר ראשון, קודם כל באים לכאן. הם מתרפאים, שמים חבישה ראשונה, ואז אוקיי, תלך תנוח, והוא באמת הלך ונח. אוקיי, אז אני רוצה עכשיו להתחיל בסיפורים. רגע, אבל עדיין כנסייה ובית כנסת ביחד, למה כנסייה? נכון. עדיין אנחנו צריכים לפתור את הקטע הזה, מתי הכנסייה הזאת התחילה, ואנחנו עוד מעט נגיע לזה, כשנהיה שם, כי אני רוצה להראות את זה שם. אני רוצה אבל לפני כן, כהוספת הרקע, ושימו לב, אנחנו מאוד שונים מהקבוצות כאן שישר נכנסות לאתרים, אני קודם כל חשוב לי שנבנה לעצמנו את הרקע הסיפורי, כי... אין מה לעשות, החבר'ה אלה שמגיעים כבר מכירים את הסיפורים שאני מספר לכם, כן? אז כשאומר לה, הסיפור הזה הם ישר רובם, לא כולם. אז בואו ניקח למשל, נתחיל כמה סיפורים חשובים שהם מאוד משמעותיים כאן. אוקיי, מרקוס. ואם אני קצת מכביד, אז תגידו, נעצור ונלך לראות את האתרים, אין בעיה, חשוב לי שתכירו את הסיפורים האלה. אוקיי, ויהי אחרי צאתה מבית הכנסת, זאת אומרת, הוא בבית הכנסת, הוא דורש, הוא עושה דברים, כאן בבית הכנסת כאן נחום, ויבואו ביתה שמעון ואנדרי, המה ויעקב ויוחנן עמם, כן? הוא יוצא מבית הכנסת, והוא הולך לבית של פטרוס. לבית של פטרוס, מה הוא עושה שמה? וחמות שמעון, כן, חמותו, שכבה אחוזת הקדחת. חמותו של שמעון חולה, וימהרו לדבר אליו עליה. בוא, אתה יכול בבקשה לרפא את חמותו של שמעון? ויגש ויוחס בידה ויקימיה, ותירף ממנה הקדחת פתאום, ותשרת אותם. כן, אז יגיש אליהם את הקפה והדברים. אבל... זה לא הפואנטה. הפואנטה, שני דברים. א', ריפוי חמותו של פטרוס, הוא סיפור מאוד מאוד חשוב. הוא סיפור עצום וגדול, שאחד מהניסים שהוא עושה, אבל שימו לב כאן למיידיות, זאת אומרת, אני יוצא מבית הכנסת ונכנס לבית של פטרוס. אנחנו כשנלך, אנחנו נותנים את הסיור שלנו בבית הכנסת, אני אספר עליו קצת על הארכיאולוגיה ועל הדברים, ואז אנחנו נלך לאזור שבו זיהו כבר בסוף המאה הראשונה, במאה השנייה, מזהים את הבית של פטרוס. רגע, פטרוס הוא במגדל? פטרוס, הוא פגש, לא, זה שלקחת אתכם לחוף במגדל, כי היה לי שם חוף לספר את הסיפור. איפה הוא פגש את פטרוס, אנחנו לא יודעים. פטרוס מגיע מבית ציידה, הוא נולד בבית ציידה, אבל חמותו, הוא עושה שבת אצל החמות, נמצאת כאן. בסדר? אז כאן הוא נמצא ממש כאן. אני אומר כאן, אני מצביע כבר על מקום, כי זה המקום שהחל מהמאה השנייה מזהים אותו כבית של פטרוס. הוא פגש אותו במגדל. הזכרנו אותו במגדל, כי היינו בחוף הכנרת וסיפרנו על הסצנה שבה ישוע הולך לחוף הכנרת ומתחיל לאסוף דייגים. החל מהמאה השנייה מזהים כבר את הבית של פטרוס ומפרידים אותו מכל המבנים שמסביב. הורסים כמה חדרים ובונים מין מתחם כזה שנקרא דומוס אקלזיה. דומוס אקלזיה, אקלזיה זה התכנסות, ככה גם נקראת הכנסייה היום, כן, כמו בית כנסת התכנסות, ודומוס מקומי, בית תפילה כזה. כאן אני ארחיב ואומר שעד התקופה הביזנטית עיקר תפילתם של הנוצרים הראשונים הייתה בדומוס אקלזיה, הם לא בנו לעצמם כנסיות. אמרנו שהכנסיות הראשונות בארץ, יוסף הקומס, אחריו, עד אז מתפללים באיזה בית, כמו היום, כן, אין לנו כוח ללכת למנחה של שבת. שטיבל, שטיבל. אנחנו עושים אצל בבית, עושים עניין, זה שטיבלך כזה. איך אנחנו יודעים? חפרו שם הפרנסיסקנים במשך המאה ה-20, והם מוצאים שמה מאות כתובות על הטיח. הם קודם כל מוצאים חדר ענק שטויח עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם. איזה בן אדם משוגע כל יומיים עושה רמונט לבית שלו. כנראה יש חשיבות למקום הזה, ומתחילים למצוא כתובות. ישוע, שמעון, משיח, ועוד ועוד כתובות שמזהים שמה. עכשיו, זה בשכבה הכי נמוכה. על המקום הזה נבנית יותר מאוחר כנסייה ביזנטית. בצורה גם כן אוקטגונלית, מתומנת.
ואני רוצה להראות לכם עכשיו את הסרטוט של הדבר הזה, ואז נחזור לשאר הסיפורים. אני מראה את הכל כאן, כי כאן זה אחלה מקום לשבת, צל, אף קבוצה לא מפריעה לנו. אם היינו עושים את זה במקום שתמיד מסבירים, כל רגע הייתה נכנסת קבוצה ומשגעת אותנו. אנחנו רואים את התמונה שבעצם מוצגת שם על הלוח, כשנגיע אנחנו נראה את התמונה שם, אבל אני תפסתי את זה במיוחד כדי שנוכל לראות. מה שצבוע כאן בצהוב זה הדומוס אקלזיה. זה המתחם הכי הכי קדום שמיוחס עוד לתקופה הרומית, לא לתקופה הביזנטית, ובו התקיים בעצם פולחן הערצה לישוע כבר בתקופה הזאת. לאחר מכן, בתקופה הביזנטית, כן, נבנה המתומן הזה, שיש לו כאן כמה לופים, והאנשים היו נעים כאן מסביב למרכז בצורה של כמו עלייה לרגל, כאילו את הקעבה במכה או משהו דומה, כן, מה שכתוב כאן, הכנסייה המתומנת שהוקמה במאה החמישית, ביתו של פטרוס שהפך למוקד ההרצה. הנה הדברים לפנינו. זאת אומרת, יש כאן כמה וכמה שכבות. ולכן מבחינת הנוצרים, הסיפור הזה של איפה ביתו של פטרוס, הנה, כאן ביתו, הוא יוצא מבית הכנסת ונכנס. הבדיחה מספרת שזה הסיבה שאחר כך פטרוס תמיד כעס על ישוע, כי הוא החיה את חמותו, אבל... כן, נסגור סוגריים, נחזור להדרכה. לא אמרתי את זה. איך הורגים את החמויות? לא סיבה מפריד. אז בשנות ה-80 מחליטים לבנות כאן כנסייה מודרנית. והיופי של הכנסייה המודרנית היא שיש לה רצפת זכוכית. אנחנו עוד מעט ניכנס לשם, אלא אם כן תהיה שם מיסה ולא נוכל להיכנס. ואנחנו נסתכל על רצפת הזכוכית ונוכל לראות למטה את המתומן ואת ביתו של פטרוס. זה דבר יפה ומדהים שהלוואי עלינו בהרבה מקומות אחרים בארץ, כן, יש להם כאן כסף, הם עשו את זה, שהיינו ככה משמרים ארכיאולוגיה ומראים לעצמנו אפשרות איך לראות, כן, דרך רצפות זכוכית דברים. בסדר, אנחנו נרצה להתעסק עם זה. אני רוצה לחזור לעוד שניים, שלושה סיפורים, ואז לצאת לדרך. אז הסיפור אחד הוא חמותו של פטרוס, וסיפור נוסף שאנחנו קודם כבר הזכרנו אותו בשתי מילים. איזה שתי מילים? איך קראנו לה? תלית הקומי. והנה בא אחד מראשי הכנסת, ראשי בית הכנסת, הוא שמו יאיר. כן, גבאי של בית הכנסת פה, קוראים לו יאיר. וירא אותו, ויפול לרגליו, ויתחנן אליו מאוד לאמור, ביתי הקטנה חלתה עד למות. אנא בונה ושנאתך עליה, למען תרפא ותחיה. עודנו מדבר, והנה באים מבית ראש הכנסת לאמור, ביתך מתה. מה אתה אומר חולה? תדע לך, הבת שלך כבר מתה. כן? אז שוב, אנחנו מניחים שאיפשהו בקומפלקס הזה של המבנים כאן מסביב היה ביתו של ראש הכנסת, וישוע נמצא בבית הכנסת, בא אליו יאיר, אומר לו בוא מהיר הביתה, היא הבת שלי חולה. בינתיים נכנס מישהו ואומר לו, עזוב, אין טעם כבר ללכת כי היא מתה. וכשמוע יהושע את הדבר הזה אשר דיברו ויאמרו אל ראש הכנסת, אל תירא, רק האמינה. כן, הוא אומר לא לפחד, רק להאמין, ולא הניח לאיש ללכת איתו, בלתי אם לפטרוס, יעקב, יוחנן. יש את השלישייה הזאת שיעקב ויוחנן האחים, ופטרוס הם תמיד מלווים אותו. ויבוא בית ראש הכנסת, וירא המון הבוכים, המייללים הרבה, ויקח את אבי הנערה ואת אמה, ויבוא החדרה אשר שם שוכבת הנערה. כן, היבוא החדרה כדי להחיות, מי? ויוחז ביד הנערה, ויאמר אליה, תליתה, קומי. אשר פירושו, כן, הברית החדשה נכתבה ביוונית, תליתה קומי זה ארמית, תליתה זה כמו תליה, נערה, ילדה, קומי. אשר פירושו הילדה, אני אומר לך, קומי נא, ומיד קמה הילדה ותתהלך והיא בת 12 שנה, כן, וכו' וכו'. נכון, בדיוק, אז זאת התמונה באחד מארבע הקפלות שראינו, היה שם התמונה של האחיה של תליתה. ומי מכיר את תליתה קומי בירושלים? היה משביר, מכירים? זה משהו אחר אני אספר. תליתה קומי בעצם הפך להיות מושג בעולם הנוצרי, ולכן במאה ה-19 ארגון נוצרי מקים בית ספר ליתומות, אכסניה ליתומות נוצריות, לא רק נוצריות, אבל ארגון נוצרי, באזור הזה של המשביר, כן, שם בקרוס, ובשלב מסוים כבר היו צריכים להרוס את המקום הזה, אבל השאירו לנו את הטלית הקומי. אז אתם מטיילים במשביר ורואים את הטלית הקומי, עכשיו אתם יכולים להבין
מאיפה הסיפור הזה של הטלית הקומי. אגב, הארגון הזה עד היום יש לו איזה טלית הקומי בשטחים, מלי בית לחם או באיזה מקום. אחר כך בהמשך, אחרי שישוע נצלה וקם לתחייה וכו', יש סיפור במעשה השליחים, שזה הספר הבא, אחרי ארבעת הבשורות, על פטרוס. שפטרוס מגיע ליפו, ושם מחיה עוד מישהי שקוראים לה תוויתה, שזה צביעה בעברית. אז הנה עוד סיפור של תוויתה קומי. אבל תלית הקומי זה הסיפור הזה. ניקח אולי עוד סיפור. מכונן. הסיפורים. אוקיי, יופי. זה סיפור משמעותי, שסיפור שאני הולך לספר, הוא אפשר לראות אותו גם בארכיאולוגיה, ואני אסביר גם מה אני מתכוון. חגי, שימו לב. חגי, סתם הערה קטנה. שמעון, פטרוס, מאיר את תביטה, משקל תליטה, אצל שמעון. שמעון אמרו, זה יש פה כל מיני רמזים. יש שם הפסל של פטרוס, שאלה מצוינת, שם אנחנו אחר כך נגיע ושם נדבר על דמותו של פטרוס, דילגנו על התחנה שנקראת בכורתו של פטרוס, אבל אני אסביר את זה בעל פה. אני קורא את הסיפור הבא, שימו לב. ויהי מקץ ימים ושובו על כפר נחום, וישמעו כי הוא בבית. כן, זה מדהים, זאת אומרת, כל פעם שהוא יצא לאיזה חופשה קצת לנשום אוויר מהאלפים שרוצים אחר, איך שהוא מגיע, כולם שומעים שהוא פה ישר, צובעים על המקום שהוא נמצא. איפה הוא נמצא? כנראה באחד הבתים, הוא הגיע בערב, הוא נזכר, צריך לישון, וכולם, כל החולאים והמתקעים באים אליו. ויאספו רבים מהרה עד אפס מקום, לעמוד אפילו מחוץ לפתח. ויבואו אליו אנשים, נוסעים איש, נכה איברים, ויסעו בארבע. מדובר על אדם נכה, משותף, ולוקחים אותו עם אלונקה, ומנסים להיכנס לפתח של הבית, אבל יש מאות אנשים שסותמים את הפתח של הבית, אי אפשר להיכנס. אז מה ישראלי טוב עושה? אם לא נותנים לך להיכנס מהדלת, מה תיכנס? אבל גם החלון סגור. תפרק את התקרה. ולא יכלו לגשת אליו מפני העם, ויסירו את הגג במקום אשר היה שם, ויחתרו חתירה, כן, ויורידו את המשכב אשר שכב עליו נכה האיברים. עכשיו, הדבר הזה תמיד, כן, לנוצרי שגר באירופה או בארצות הברית, זה תמיד נראה איזה דבר מדהים, מה זה מפרקים בו את הבית, הרי בית נבנה, אתם יודעים, בצורה מאוד מאוד משמעותית, ואיך מפרקים בית. אבל כשהגיעו לכאן בארכיאולוגיה, ושוב נראה את זה, ותזכירו לי שוב את כל אחת מהנקודות שאני אשתפל לכם עכשיו במבוא, אם לא נזכיר אותה, תזכירו לי אותה אחר כך. כשנעבור ונראה את הבתים הפשוטים, אותם בתים שמפוזרים בין בית הכנסת לבין הכנסייה, נראה שמה שנשארנו באמת זה רצפה וקירות, כי הגגות היו גגות שעשויים מבוץ ומענפים. וגג כזה מאוד קל, פשוט, אותם הגברים, לפתוח בו פתח ולהוריד את המשותק למטה כדי שיטפלו בו. אומר לנו ידידנו מרק טוויין, בואו נראה אם נמצא את הדבר הזה, בדיוק על הסיפור הזה. מר טוויין כמובן גם ביקר גם כאן בכפר נחום, והוא כותב, אם אני לא אמצא אני אגיד לכם את זה בעל פה. אוקיי, כשהייתי קורא על אודות החולה שהורידו על משכבו מבעד לגג הבית בכפר נחום כדי להכניסו למחיצתו של המושיע, מצטייר היה לי נגדי בניין לבנים בין שלוש קומות, ותמאתי כיצד לא נשברה מפרקתו בניסיון המוזר. אולם כעת רואה אני, כן, המורה דרך שמוליך כאן את מרק טוויין, לוקח אותו למה שאני אעשה לכם, לוקח אותו למבנה, אומר לו, תראה, זה לא בעיה. רואה אני שיכולים היו לאחוז אותו בעקביו ולהשליחו אל מעבר לבית מבלי לגרום לו טרדה יתרה. הוא לא יכול להתאפק ומוסיף עוד משפט. ארץ ישראל לא השתנתה במאום מאז אותם ימים, לא בהליכות, לא במנהגים, לא באדריכלות ואף לא באנשים. בואו נצא קצת ללכת אחרי שהתייבשנו פה. בבית החדשה יש עוד משהו יותר קצת? לא, יש המון משתגים והמון חברות. ביולוגיה, המון. בשורות, זה מכיר סיפור. בשורות הם רק חלק מה-27 ספרים של הבית החדשה. אני רוצה שנעמוד קודם כל בחזית. אנחנו עומדים כאן בחזית
של אחד הבניינים הכי מפוארים בבית הכנסת שנבנו ונמצאו בגליל. וקודם כל, הייחוד הראשון שלו זה שהוא נבנה בגיר לעומת כל הבזלת. כן, אנחנו רואים מדרום לנו את השכונת מגורים, ומצפון לנו את בית הכנסת. בית הכנסת נבנה בגיר, שזה דבר מאוד מאוד משונה. מה עושה כאן הגיר הזה? הרי אין כאן גיר במקום, הביאו אותו מרחוק. לא נשמע טוב? זה עד בית כנסת. אושר. עד על השני. זה הבית כנסת, לא? שנייה, אתם שומעים אותי עכשיו יותר טוב? כן. זה הבית כנסת, לא? כן, כן, הבית כנסת הוא בית כנסת מגיר. אנחנו עומדים עכשיו בנדורה. נשמע שהוא עשיר, כאילו, יותר עשיר מהסביבה. נשמע שבית הכנסת הזה הוא עשיר. אנחנו מסתכלים ורואים שיש לו כניסה מרכזית, הכניסה הזאת, כניסה שמאלית וכניסה ימנית, אבל עוד איזה ספח שמה שנמצא. עכשיו, תוך כדי הדבר שלי, בדקות אחרות, אני גם הולך לשתול לכם גם שאלות. זה שאלות של המחקר. אתה נראה משהו? נשאל על השאלה. אם אתה נשאל שאלה, אתה רק לעשות מזה משהו. לאולם, אבל היא לא באמת מאפשרת לנו להתרשם מהעוצמה ומהגודל של בית הכנסת. זאת אומרת, הרי אנחנו יודעים שהיה כאן גם עוד קומה, אני אתראה לכם את התמונת שחזור, ודבר כזה נפלא, אתה צריך איזה הרחבה של איזה, אתם יודעים, איזה 50 מטר לפני כן. אבל אין גם כלום, יש גם שכונות מגירים. אז מה זה הדבר המצא? זה מה שאתה רואה עכשיו. זה לא בית כנסת אופייני בגודל שלו. זה בית כנסת מאוד אופייני. מאוד גדול, אבל הוא מאוד אופייני. שנייה, לבתי כנסת הגדולים. קחו לברעם, קחו לגוש חלב, להמון המון מקומות. התגלו המון בתי כנסת גדולים, שהם מכונים היום הטיפוס של הגליל הערבי. מה שמאפיין אותם זה בנייה מונומנטלית, מאבני גזית, עם שלושה פתחים, כשהכיוון הוא בכיוון ירושלים. זאת אומרת, אתה נכנס, מסתובב, ומתחבל. ואנחנו עכשיו באמת ניכנס ונתבונן בבית כנסת עצמו. כל מה שאתם רואים כאן הוא בעצם שחזור. זאת אומרת, כל האבנים האלה, כל העמודים, כל היד לתחום. באו לכאן הפרנסיסקנים ושחזרו את הדברים האלה, יצרו כאן את הקיר הצפוני והמערבי, העמידו כאן כמה עמודים וכמה כותרות. אתם יכולים, כל אחד מתמוכן לו במקום קרוב אליי, נהיה כאן כמה דקות, רק תראו גם את מה שאני מציג. והשחזור המקובל, אני אראה אותו, רק אל תעמדו בכל ה-360 מעלות שלי, אלא תשתדלו להיות יכולים לראות שמדובר על קומה שנייה. קומה שנייה. וזה בית כנסת מאוד אופייני, אני אראה לכם עוד מדוגמאות של בתי כנסת אחרים בתקופה הזאת. גם בגודל? מאוד אופייני, מדובר על מבנה בזיליקלי, שוב אנחנו רואים את השורות של העמודים עם הסתבים, אנחנו רואים את החזית, אנחנו רואים את האפריז הזה, ואנחנו יכולים לשער שזאת הרצפה של הגלריה. זאת אומרת, תחשבו עכשיו, קוראים כאן עוד קומה, שהיא סתם פחות גבוהה מהקומה הראשונה, אבל היא עדיין קומה. למה משמש את הגלריה? לנושים. הנה נפלתם. עזרת נשים, לא? מהראשון שיגיד עזרת נשים. נושא רחב, אבל אני אגיד את השורה התחתונה. לדעת המחקר, עזרת נשים לא הייתה בתקופה. מהמון סיבות. המון סיבות, יש מאמרים של פרופ' שמואל ספראי ואחרים. קודם כל, לא מצאנו בשום מקום שרידים ארכיאולוגיים של עזרת נשים או של איזה משהו כזה שמבדיל. מצאנו כן המון אלמנטים ארכיטקטוניים אחרים, אבל לא מצאנו שום עזרת נשים. במקורות אין שום הזכרה להפרדה. נשים הגיעו לבית הכנסת, והרבה, יש המון סיפורים על נשים שמגיעות לבית הכנסת. בעצם השורה התחתונה היא שרק בימי הביניים נכנס הנושא הזה של הפרדה מסודרת, עד כדי כך שחלק מהחוקרים טוענים שלא רק שלא היה מחיצה זמנית אפילו, אלא אפילו ישבו ביחד. זה דעה פחות מקובלת, דעה היא שיותר ישבו אולי בצד ימין ובצד שמאל, אבל מחיצה או בטח עזרת נשים כשאנחנו מכירים, בטח בהפרדה מפלסית ולא רק מגדרית, זה דבר שלא היה כנראה קיים. למה שימשה הגלריה? אנחנו יודעים, בית הכנסת היה להערכת הנצרכים וסעודות מצווה והמון המון פעילות אחרות. אם מגיע האורח היינו מיישנים אותו כאן וכו'. עכשיו, בית הכנסת הזה, השאלה מאיזה תקופה הוא? באים החוקרים, שזה הרי החוקרים הפרנסיסקנים, ואומרים, בית הכנסת הזה, לפי העדות של הממצאים הארכיטקטוניים שלו, הוא פחות או יותר 130-140. מתחילים לחפור ומגלים בעצם מטבעות יותר מאוחרים מתחת לרצפה, ואז מאחרים את התיארוך שלו. מצד שני, כל האדריכלות היא אדריכלות רומית, היא פחות אדריכלות ביזנטית. מה אני עושה עם הדבר הזה? יש על כך
מחקר או ויכוח עצום היום במחקר ובכלל על כל התיאור של בתי הכנסת, והמקרה מבחן של כפר נחום הוא המקרה מבחן אולי הכי הכי קשה. כי מצד אחד, ואני רק אסכם את הנקודה, יש לנו את ההיבט האדריכלי, הכותרות, העמודים וכולי שלוקחים אותי לתקופה הרבה יותר קדומה, לתקופה הרומית, ומצד שני יש לי את הממצא הקטן, מטבעות, חרסים וכולי שלוקחים אותי יותר מאוחר לתקופה הביזנטית. איך אני חי ומתקיים משני הדברים האלה? הוא גם לברעם למשל, בית הכנסת בברעם, גם כן מבחינה אדריכלית הוא ממש אותו דבר, כזה רומי, שמוטי אביאם חופר שמה, הוא מוצא שמה עדויות ביזנטיות, מה איך אני חי? המון פתרונות, ספרים, מאמרים, אני הכי אוהב את הפתרון של צבי מעוז שאומר דבר כזה, היה כאן בנייה מחודשת תיירותית. זאת אומרת, בתקופה הביזנטית, הנוצרים שקיימים כאן רוצים לחדש את מבנה בית הכנסת שאצלם בברית החדשה מסופר על ישוע, כל הסיפורים. ולכן הם אוספים אבנים שהיו זמינות אז, כי מדובר אחרי רעידת אדמה של 363. יש המון חורבן, יש שוק של חליפים, וזה נקרא ספוליה. לוקחים את האבנים מחדש ובונים משהו שהוא, כן, שילוב וערב רב וגולש כזה, כן? אני יכול להראות לכם כאן חוסר התאמות בכותרות, חוסר התאמות בעמודים. לא כל עמוד מתאים לאיזה עמוד, זה אולי גם יסביר למה הרחבה הזאת שאמורה להיות של 50 מטר נגמרת אחרי 2 מטר. זה יסביר מה זה בכלל כל האולם החיצוני שיש לו 4 פתחים שהולכים לנוויר. אתם תפשו, תראו פתח, אתם יורדים מהפתח, אתם נופלים להם, אין כלום. כאילו, לא מתחבר לשום דבר מבחינת הקונטקסט. ולכן בעצם מדובר כאן על איזה בנייה מחודשת. בואו נעזוב רגע הצידה, כי זה פחות מעניין אותנו, באמת, זה ניתן לארכיאולוגים שיריבו ויראו אחד בשני. מה שמעניין אותנו זה הקיום של בית כנסת מונומנטלי, שישוע, כשהוא הולך לבית של פטרוס, פשוט חוצה את הדלת והולך לבית של פטרוס. בסדר? אז זה בעצם הסיפור הכי משמעותי כאן. אנחנו יכולים לראות שתי כתובות על העמודים כאן, כתובת אחת בשמאל, זה כתובת בלטינית על אחד מהחופרים בשם רופאלי, שהוא נזיר פרנציסקני שנהרג בתאונת דרכים תוך כדי החפירות, אז המציאו אותו בכתובת. הם לא כתבו על הקטע הזה שלא כותבים על... זה כתובת ימנית, היא כתובת יותר עתיקה ביוונית, שמתארת את אחד מהתורמים של בית הכנסת. והתקופה הזאת של מאה שלישית רביעית, אי אפשר לתארך כל כך ממש כתובות, כי אין כתובת מתארך. מנסים לפי הלשון, שמתחתנו למטה, כשיוצא נראה, יש מסד בזלת. כן, למרות כל הגיר הלבן הזה, שמתחתנו מסד בזלת. רוצים הפרנציסקנים ואומרים, מסד הבזלת הוא בית הכנסת של המאה הראשונה. הרי זאת השאלה שלא מענינו עליה. אוקיי, חגי, אתה מראה לנו שלישית, רביעית, חמישית, עזוב אותך מהוויכוח. איפה בית הכנסת מהמאה הראשונה? איפה הוא ישב? זה מה שמעניין אותנו, כן? גם כמתעניינים וגם כצליינים. זה המדינה שאנחנו רוצים להתחבר אליו. אף אחד לא יודע, לא יודעים איפה. חושבים, אולי זה מתחת לזה, יש את המסד בזלת, נמצא חצה נראה. אולי שם נמצא בית הכנסת מהמאה הראשונה. אולי הוא בכלל נחרב, כי אתם יודעים, בונים הכנסת ואחר כך משפצים אותו ועושים שוב. מי חשב בכלל לשמר שרידים קודמים? אז הנושא הזה הוא עדיין נושא בסימן שאלה. אני מתנצל שאין לי תשובה טובה, אבל זה התשובה במחקר. אז זה שימש ככנסייה? חגי, זה לא שימש ככנסייה. מה היחס בין... אני אקח 2-3 שאלות, אני אחזור על השאלות כדי שכולם ישמעו ונמשיך הלאה. מה היחס בין בית הכנסת הזה לבית הכנסת של הבזלתי? שתמיד היינו מבקרים אותו ורואים אותו כ... בית הכנסת הבזלתי של כפר נחום? כן. אין בית הכנסת בזלתי, בכפר נחום יש בקורזים. כאן למעלה יש עוד כפר. השאלה הייתה מה הקשר בין זה לבית הכנסת הבזלתי. בית הכנסת הבזלתי שאני מכיר הוא נמצא בקורזים. בקורזים זה כפר שכולו בנוי בבזלת. הוא כפר גם כן שמתועד לתקופה הזאת. ובברית החדשה מקלל ישוע את כפר נחום, עירו, ואת קורזים. ואת בית ציידה על זה שהם לא שמעו לו. כן, הוא בא איתם בחשבון. הוא אומר, אוי לכם, קורזים ובית ציידה וכפר נחום, שאתם לא שמעתם את דבריי, יבוא יום ואתם תחרבו. ולכן, במשך מאות שנים, הצליינים הנוצרים שהם היו עוברים בכפר נחום, בקורזים, היו אומרים את החורבות, אומרים, הנה כאן התגשמה בשורתו של ישוע. עכשיו אני רוצה רק לקרוא קטע קטן שכותבת לנו אביריה מהמאה הרביעית ואנחנו נצא מזה. אני חושב שלא קראתי לכם את זה כי מדברת על כפר נחום.
התיאוריה שלך אומרת שלקחו את הבנים, בנו את בית הכנסת לשם אטרקציה תיירותית. כן, אטרקציה תיירותית, כי היה ביקוש מאוד גדול. בתקופה הביזנטית יש תיירות כבר. ניגריה ועוד אחרים, עם עדות קטנה לאנשים מצילים, אבל היו מאות אנשים שהגיעו לארץ, ולא נשארו לנו כתבים. בלי קהילה יהודית. לא אמרו שהייתה כאן קהילה יהודית. בלי קהילה, ודאי בנו את זה בשביל... בנו את זה לטובת הצליינים. אבל למה לא להגיד שאתה פה קהילה? משה באיסטנבול, משאירים את בית הכנסת. קיבוץ קרקב בסיפור הזה. שפתחו ממש את עשייה שלמה של תיירות. זה ברור שזה בית כנסת בגלל שהאוריינטציה, המבנה, ירושלים, בגלל שהמבנה לכל המרחב שבנוי בצורה הזאת הוא בית כנסת. זה ברור לחלוטין. עכשיו, אם הייתה כאן קהילה יהודית, לא יודעים, אף אחד לא יודע, הבאתי לכם סיפור, שנייה. לא, זו שאלה מצוינת, אתה שואל, נכון. בשאלת מחקר רק אין עליה תשובה חזקה. התשובה שאומרת שהייתה כאן קהילה יהודית והשתמשה בזה, יש עליה המון קושיות. מה הקהילה היהודית של כמה מאות אנשים צריכה בפסח כזה מפואר? ומאיפה הכסף שיש להם להשקיע בפרויקט כזה? אתם ראיתם את התמונה, מה שאתם רואים עכשיו זה כלום. היה כאן בכנסת שעולה מיליונים. רק אימפריה, רק מישהו עם כסף יכול לממן כזה דבר. עכשיו במאה הרביעית, אצל מי נמצא הכסף? אצל הביזנטים. לא אצל היהודים שהם כבר הופכים לאט לאט מיעוט. יש, זה באמת נושא מורכב, השאלה שלך היא ממש נכונה, הלוואי שהיה לי פתרון טוב להצביע ולגונן עליו על הכל. אני בחרתי את פתרון שאני אישית מזדהה איתו, כי הוא יותר נעים לי לספר עליו בסיפור, הוא יותר מתקבל. אני רוצה אבל לקרוא ברשותכם. זה הפתרון לכפר נחום? לא, לכפר נחום ולברעם, ברעם גם כן. ובכפר נחום, ביתו של נסיך השליחים, שהיה לכנסייה, וקירותיו עומדים עד היום, כפי שהיו, כן? כפר נחום. היא מדברת על ביתו של נסיך השליחים, שעוד מעט ניגש אליו, מי זה? פטרוס, הוא נסיך השליחים, נדבר על זה, שהיה לכנסייה, זאת אומרת, כבר במאה הרביעית, היא מגיעה לכאן, איגריה, ורואה את הכנסייה. אנחנו מדברים על 381, שזה 50 שנה אחרי התנצרות האימפריה. יש כאן כבר כנסייה. האם זאת הכנסייה של יוסף הקומס? סימן שאלה. ושם ריפא האדון את המשותק, אנחנו מכירים את הסיפור, אנחנו כבר יודעים מה זה משותק, ושם גם בית כנסת, זה הכל. היא לא אומרת, בית הכנסת הוא גדול, הוא לבן לעומת השחור, כאילו הייתי מצפה מאחת שכותבת, שתדבר. אז לכן יש חוקרים שאומרים שכשהיא הגיעה לכאן, בכלל בית הכנסת היה חרב. ורק אחרי שהיא יצאה מכאן, נולד הרעיון הזה של הפרויקט השיווקי, של בוא נבנה מחדש בית כנסת לטובת הצליינים. אוקיי, אז אתם רואים שה... הנושא הוא מורכב, כן, אנחנו גם לא נוכל לחסות אותו עכשיו, רק כל השאלות והתשובות, רק אני מציג לכם את הנושא כנושא מורכב. מה שנעשה כדי לקבל באמת תחושה של המושנות של המקום הזה, נצא דרך החצר, נקים את בית הכנסת, נראה את התשתית בזלת, נמשיך, נעבור ליד אזור ביתו של המשותף, גם יש עוד אולם. בדיוק, משם אנחנו... האולם הנוסף הזה... הוא היה תקוף, הוא היה גם בכנסת הראשון? החוקרים מתווכחים עם מה השימוש שלו והאם הוא שימש כבית מדרש אמיתי או שבסך הכל הוא שימש, כמו שאמרתי, לרוח של עוד צליינים שרצו לחוש את האווירה של בית הכנסת. אין תשובה לזה, כי אני נמצא את התשובה שעומד, כי אנחנו לא יודעים الفكرة أنا فكرت فيها زي ما حكى جورج بس ما نسيت كده يعني شو دبار شو تقول اجيب اوكي عمد كان زي مبنى زي مدرجات אז זה חלק מהתעלומה של בית הכנסת. מבחינתי זאת עדיין תעלומה, ולא משנה אם יכתבו על זה עשרות מאמרים, זה רק מראה כמה הנושא הזה הוא נושא לא פתיר, זה קשה לפיצוח. עכשיו, מזלנו אנחנו שאנחנו כולם מטיילים, אנחנו לא ארכיאולוגים עכשיו, ולכן בואו נעזור את המחלוקת הזאת, אלא יותר נהנה באמת מהעוצמה של המקום. המקום הזה באמת מעמת אותנו מול דברים שאנחנו לא רגילים אליהם, מול בכנסת והכנסייה, מול כל כך הרבה סיפורים, שעשו להיות סיפורים גם באמנות הנוצרית, כמו נעבור לעבור לסיפור. המחקרים האלה שאתם רואים, לא רק מוכרים להדרכה, לספסלים להדרכה לצליינים, לטיילים, אלא בעיקר לצליינים לשבת ולקיים את הוויסות שלהם או את התפילה שלהם ביחד עם הפסטו, כך שהספסלים בנויים בצורה מעגלית בכוונה,
עכשיו תסתכלו בצד שמאל, תסתכלו בצד שמאל, אני הולך כאן קרוב לגובר, ואתם רואים שיש מסד של בזלת מתחת למבנה גיר, ומסד הבזלת הזה, כן? תסתכלו מה כתבו כאן הפרנציסקנים. הפרנציסקנים שמים כאן שלט באנגלית, והשלט הזה אומר את הדבר הבא. The late 4th century AD, כן? מאה רביעית לספירה. White synagogue, יש כאן בית כנסת לבן, ובית כנסת הלבן נבנה על השרידים של בית הכנסת של ישו. זה הדבר שהצליין רוצה לראות. תראה לי איפה בית הכנסת של ישו. השרידים, כן? המבנה הזה של הבזלת הוא כנראה המסד. אני רק אגיד שהמחקר לא מקבל את מה שהפרנסיסקנים לא רוצה. אנחנו נעבור עכשיו ליד את האינסולה. אינסולה זה מבנן. מבנן זה כמו אומרים היום בלוק, שזה שורה מקובצת של בתים וחדרים שמחברת לנו בין בית הכנסת משמאלנו לבין הכנסייה או ביתו של פטרוס מצד ימין. אנחנו יכולים להסתכל ולראות את הבנייה הטיפוסית של התקופה הזאת. מה שאנחנו רואים עכשיו זה מהמאה הרביעית חמישית, זאת אומרת זה לא מתקופתו של ישו, אבל יש מאוד מאוד להניח שגם במאה הראשונה ככה פחות או יותר נראו המבנים. זה גודל החדרים, זה כבר לא הווילה הזאת שראינו במגדל, כאן גרו אנשים פשוטים, אולי דייגים, אולי מוכסים. אנחנו רואים כאן כמה אלמנטים, כאן בחזית שלי אפשר לראות מתקן שנקרא ריחיים של חמור. מי שלא רואה את זה יכול להתקרב ולראות את זה, אני גם אצביע על זה עם הלייזר, זה הדבר הזה, כן, ריחיים של חמור שבנוי משני מתקנים שבתוכם אפשר לטחון את הקמח. אפשר לראות כאן משמאלנו מבנה שנקרא חלונות קורזים, שזה שם שגוי בעצם, זה חלונות המבנה הזה של עמודים שעומדים באופקי ואנכי, זה בעצם שיטת קירוי שנפוצה בכל סוריה וארץ ישראל, לאו דווקא בקורזים, פשוט שם התגלתה לראשונה, שהיא בעצם יצירה של קיר שהוא לא קיר. זאת אומרת, אם אתה רוצה מצד אחד לבנות קיר שיחזיק תקרה, מצד שני לאפשר מעבר של אור ואוויר מחדר לחדר, אתה משתמש בשיטה הזאת. כן, היום היינו קוראים לזה נישה מפולשת, אבל קוראים לזה חלונות קורזים, וזה שוב נראים את הבנייה, וכמובן התקרות, זה המקום להזכיר שוב את סיפורו של המשותק, והתקרה שלו שרדה כי היא לא הייתה בנויה מאבן, אלא הייתה בנויה כנראה מבוץ ומענפים, ולכן כשצריכים להכניס את המשותף בקלי קלות אנחנו יכולים לעשות את זה, כמה מכות על התקרה ואנחנו פותחים את התקרה. עכשיו אנחנו ניגש בין הקבוצות של הצליינים, בגלל זה מאוד צפוף, נציץ לאזור של ביתו של פטרוס, אבל אז אני מקווה שניכנס לכנסייה ושם אתם ממש תראו את זה מלמעלה. אז מי שמסוגל להתקרב לגדר, יבורך. אנחנו קוראים לכנסייה העליונה הזאת הספינה, כן, או החללית, והחללית, כן? אתם מרגישים שהיא ממש תלויה כאן מעל האזור העתיק. משמאלנו יש קבוצה שבה המדריכה מסבירה באמת את המפה שאני הראיתי לכם קודם. אנחנו כבר ראינו את המפה הזאת, אנחנו יכולים לראות כאן את האומבולטוריום. האומבולטוריום, כמו אמבולנס, כן? זה המקום שבו מסובבים את הכנסייה המתומנת. אפשר לראות את הכנסייה המתומנת. אפשר לראות שיש כאן כמה מעגלים מתומנים, אבל במרכז נמצא המקום של ביתו של פטרוס, שקשה כאן לראות את התוכן שלו. אין גם יותר מדי מה לראות ארכיאולוגית, כי לקחו משם את הכתובות. אבל כשנהיה למעלה נקבל את התחושה. זאת אומרת, שוב אנחנו מדברים על פולחן שהולך ומתעצם. והוא פולחן מאוד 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 קדום. הוא מתחיל כבר כ-50-100 שנה אחרי מותו של פטרוס, מזהים את הבית שלו, מחזקים את הבית, תחים אותו בפיח עוד ועוד שכבות, עולי הרגל מטביעים את חותמם שם, כותבים שם ישו, שמעון, משיח וכו', ואחר מכן בתקופה הביזנטית ממש בונים את הכנסייה, שהיא אותה כנסייה שמתומנת שעומדת כאן. אנחנו עכשיו ננסה להיכנס לכנסייה. עכשיו כשאנחנו נכנסים לכנסייה, הכנסייה הזאת מאוד מאוד רגישים שם לדיבור.
חריגים, חריגים. אה? חריגים. לא? כן, כן. אני לא חושב שהם קלוזים את זה. ומה אנחנו רואים כאן בפסיפס הזה? איזה חיה? טווס. טווס, כמובן אי אפשר לפספס את זה, זה מאוד מרתקי, זה באמת בצורה מאוד חזקה. אני רק אגיד שהטווס בנצרות הוא סמל לחיי הנצח. הוא מופיע בכמה כנסיות, סמל לחיי הנצח. אוקיי, בואו ניגש לכנסת של פטרוס. גם האומנות הפיסולית וגם האומנות הציורית. גם אם תלכו לוותיקן או לפריסיון באיטליה או כל מקום, תדברו על פטרוס ותראו כמה הסמלים שלו. אתם תראו קודם כל את מטה הרועים, כי הוא הרועה, כן, בעקבות ישוע, הוא זה שממשיך לראות. אנחנו נראה את המפתחות בידיים שלו. אנחנו רואים את זה גם בכנסייה במגדל, והסיפור הזה של המפתחות הוא מאוד מאוד משמעותי. הסצנה שאני מדבר עליה היא סצנה שקורית וכנראה באזור של הבניאס, ובסצנה הזאת בעצם ישוע בפעם הראשונה תופס את התלמידים שלו ומנסה להגיד להם, תגידו מי אני, מי אני? והם אומרים לו, אתה אליהו, אתה זה, אתה המשיח. אומר לו פטרוס, אתה המשיח. אומר לו ישוע, אתה פטרוס, אתה תהיה סלע הכנסייה. כן, לכן המילה פטרוס, פטרה, סלע. לכן הוא נקרא, שמעון נקרא פטרוס. ועל הסלע הזה תיבנה הכנסייה. כן, אתה בתור סלע, אתה תהיה העוגן שעליו תיבנה הכנסייה. והוא אכן הופך להיות האפיפיור הראשון. והמפתחות השמיים והארץ יהיו מסורים בידיך. כן, הוא מחזיק את המפתחות של הכנסייה. מאז ועד היום, כל האפיפיורים הולכים בעקבות פטרוס. וכל אפיפיור הולך עם מטה הרועים. ולכל אפיפיור בסמל שלו משולב גם הסיפור של המפתחות, ופטרוס הוא האפיפיור הראשון. פטרוס נכשל, כן, בירושלים, אחת הסצנות, אולי נזכיר את זה כשנהיה בירושלים. פטרוס נכשל ומכחש בישוע ולא מאמין לו. אבל כאן על חוף הכנרת, אחרי שישוע קם לתחייה, הוא נראה לפטרוס, נותן לו צ'אנס לחזור בו, וישוע ופטרוס אומר, אני מאמין בך, אני מאמין בך, אני מאמין בך. כאילו הוא מתקן שלוש פעמים את שלוש הכחשות שלו, ואז אומר לו ישוע, אתה עכשיו מקבל בחזרה את הבכורה. לכן הקימו כנסייה שנייה ליד בטבחה, ליד כנסיית הלחם הדגים, שנקראת כנסייה בכורתו של פטרוס, מוזמנים לבקר בה. אז זה הסיפור של פטרוס, וזה החשיבות הכל כך גדולה שלו עם הנצרות. יש גם עוד דמות שאנחנו לא מתקנים בה, וזה דמות... אז עוד פעם זה הלחץ ומהאבן? כן, כן. התחלת. כן, זה גם כתוב כאן. אתה פטרוס, כן, אתה פטרוס, אתה אבן, סלע פטרה בלטינית, זה סלע חזק. סלע, כן. ו-upon this rock, כן, כאן תרגמו את זה כלומרית, ועל הסלע הזה אני אבנה את כנסייתי. כן, אקלזיה מי, בלטינית, אני אבנה את הכנסייה שלי על הסלע. זאת אומרת, אתה צור מחצבת... ישוע אומר לו את זה? ישוע אומר לפטרוס. אבן המסע. והוא גם הוסיף ואומר שמפתחות השמיים והארץ יהיו מסורים לך. והדג? בסדר? הדג זה שוב מחזיר אותנו לסיפור של הנהגים. הייתי צריך להגיד ולא אמרתי ואני אוסיף את זה עכשיו על החשיבות של הדג בסיפור הנוצרי. בעצם הסמל הנוצרי הראשון בתקופה הפרה-קונסטיטיאנית, לפני המאה הרביעית, לפני ההתנצרות של כולם, שכולם נוצרים, הנוצרים הם מיעוט. מה הסמל שלהם בתקופה הזאת? דג. לא שמעתי? דג. דג או? צלב. צלב. דג. זה התשובה הנכונה, הצלב לא, הצלב נתפס במאות הראשונות אחרי הצליבה כמשהו מאוס, כמשהו רע, מה הצלב? הרומאים ממשיכים לצלב, יש הוא לא היחיד שנצלב, נצלבו אלפים, צלב, אתה אמרת צלב, אמרת חדר גזים, אמרת כיתת ירי, אמרת כיסא חשמלי, בדיוק, למה אתה שים כיסא חשמלי כסמל שלך? רק בתקופה של קונסטנטינוס נכנס הצלב, ואז גם הופיע לעומתיות, מהמנורה, אבל זה נושא אחר, מהמאה הרביעית היא נכנסת לנו מאוד חזק בדברים. נחזור לדג, הדג הוא הסמל, הדג הוא הסמל כי קודם כל אנחנו צמחנו
מהים, כן, כולנו באנו מהים, אנחנו השליחים. הדג, אפשר לסרטט אותו בשתי קשתות. ויש גרסה כזאת שאני לא ראיתי לאימות מדעי, שכשנוצרי היה נפגש עם נוצרי, הוא לא אומר, אהלן, אני נוצרי, כי אולי הוא מלשין. הוא היה מסרטט חצי עיגול, הוא גם היה מסרטט עוד חצי עיגול בחול. הרי לנו הדג, בסדר, אז כן או לא, יכול להיות. הדג הוא מאוד משמעותי. עד כדי כך פטרוס מאוד משמעותי עם הדג, שכשאתם היום באים למסעדה בעין גב, או בטבריה, מסתכלים בתפריט, אבל לא בעברית, באנגלית, אתם רוצים להזמין אמנון, מה כתוב? סנט פיטר, פיש. סנט פיטר, פיש. בסדר? בצד השני, גפיל. בואו ניגש להתחלה. תגידו, התחלה האחרונה שלנו. לא שמעתי. לסגור כמה מעגלים. השאלה אם בחוף הזה מתרחצים, לא מתרחצים, גם אסור להתרחץ פה, כי החוף הזה הוא עדיין שטח של הפרנציסקנים. כמו שאתם רואים מצד שמאל, יש כאן דבר מאוד מעניין ותיירותי, שאתם בטח מכירים אותו, הלכו ובנו כל מיני סירות כאלה ואחרות. התיירים מאוד אוהבים, נגיד לצאת מעין גב או מטבריה, להגיע למעגן שנמצא בגן הלאומי כפר נחום, והאוטובוס מביא אותם לכאן וכו'. זאת אומרת, זה חלק מהחוויה לשוט בעקבות ישוע. אנחנו היום באמת ניסינו ככה קצת לעקוב וללכת בעקבות הסיפור של ישוע בגליל. מי שרוצה ככה קצת יותר להעמיק בדברים האלה, אז אני אציע שניים מתוך שלל דברים. קודם כל, יש חוברת חמודה שיצאה על ידי רשות הטבע והגנים. היא אומנם באנגלית, אבל היא ממש נעימה וקלילה, והיא באמת עוברת על עקרונות ותובנות חשובות שהזכרנו היום. Jesus of Galilee, a geographic gospel. זאת אומרת, לא גוספל, גוספל זה בשורה, לא בשורה טקסטואלית, אלא בשורה גיאוגרפית. כן, אם תלך, בוא נלך ביחד, דרך נחל ארבל, דרך מגדל, כפר נחום. אנחנו בעצם נעשה את מה שנקרא אצל הפרנציסקנים הבשורה החמישית. כן, ארץ ישראל, או הליכה בארץ ישראל בעקבות ישוע, היא הבשורה החמישית. זה ספר אחד. פעם קודמת הצגתי לכם את הספר של אתרים נוצריים של אריאל, שהוא בעצם הספר הבסיסי. מי שרוצה קצת להעמיק ולא ללכת רק על מימד גיאוגרפי, אלא להיכנס קצת לעומק, להבין את ההיסטוריה של איך זה התחיל מהראשונה, השנייה, עבוד כנסייה וכו', יש את הספר הנוסף הזה שהוא גם מומלץ, נוצרים ונצרו בארץ ישראל. איזה אריאל זה? איזה מספר? מספר אריאל 156-155. ובעצם מה שניסינו לראות היום זה, הלכנו סך הכל, נענו במרחב הזה קילומטרים בודדים, כן? שמתם לב, לא נסענו שעות. בן אדם מבלה פה שנתיים, שלוש, כן? ישוע, בן אדם, אמרתי בן אדם, כי הוא קורא לעצמו בן האדם. חס וחלילה שאני אגיד שעליו הוא בן אדם. אבל בן האדם הזה מבלה כאן שנתיים, שלוש, אבל כל הזמן במרחב הקטן הזה. היום אנחנו בערפל, אבל אנחנו אמורים לראות את מגדל. אנחנו אמורים לראות את סוכר ארבל מפה, כל יום נורמלי רואים. זאת אומרת, זהו, זה כל המרחב. נכון, לפעמים הוא עולה פה על הסירה, הוא אפילו חוצה לקורסי ועושה שם את נס החזירים. כן, קורסי נחשבת הארץ שמעבר, ארץ הגויים. יש שם חזירים, יש שם משוגע שישן בבית קברות. הכל זה שפה של גויים. התיאולוגיה סביב זה שישוע עושה גם ניסים לא רק ליהודים, גם לגויים. נכון. ישוע הוא יהודי, אבל הוא גם עושה ניסים לגויים, גם מקומה לא נפקד, וכל הסצנות האלה שאפשר עוד להמשיך ולספר עליהן, הפסעתי משהו? אני יכול להמשיך?
אז הן בעצם מתארות לנו את הכנרת כסצנה שבה יש שערות ובה יש מאבקים, וזה בעצם המשל למה שקורה בתוך נפשו של המאמין. התחלנו במגדלה, ראינו את בית הכנסת ודיברנו על המפגש של ישוע בבית הכנסת. צריך להבין שזאת הזירה שבה הוא פוגש את האנשים. מעבר לכפר נחום, שבו יש לו גם בית שבו הוא גר ושפרקים לו את הגג וכו', כשהוא מגיע לבית צדה, כשהוא מגיע למגדלה, כשהוא מגיע לכל השאר המקומות, המקום היחיד שהוא נפגש בו עם האנשים ומטיף זה בית הכנסת. קודם כל זה מלמד אותנו שעכשיו אם נתחיל לחפור בכל אחד מהמקומות האלה, אולי גם נמצא בית כנסת. לכן החוקרים היום ממשיכים לחפור. אפילו בוואדי חמם, ששם נמצא בית כנסת מדהים עם הפסיפסים וכולי של עוזי ליבנר, עוזי ליבנר טוען שיש שם גם למטה בית כנסת מהמאה הראשונה. זאת אומרת, מגדלה כבר לא בית הכנסת היחיד במרחב פה, כן? אמרנו מצדה, הרודיון, ווואו, ב-2009 מגדלה. לא, כנראה שעוד הרבה הרבה מגדלות כאלה מתחבות לנו כאן. רובם אולי לא נשארו, אבל אלה שנשארו עדיין לא נחשפו, כך שבהחלט עוד אנחנו צפויים לגילויים מרשים, מרעישים, תישארו איתנו. אני רוצה לסיים בידידנו, שבעצם נסכם את אחד התחושות שאפשר לצאת מהמקום הזה. וכמונו, הוא כותב ככה, כפר נחום כבר מאחורינו. כן? נכון? כפר נחום מאחורינו. לא היה זה אלא תל חורבות נטול צורה. כן, הוא לא בא לכאן אחרי שהפרנסיסקנים חידשו את הכל. הוא בא לכאן כי זה היה תל חורבות. הוא לא היה דומה כלל לעיר. מה אתם אומרים לעירו של ישוע? הוא לא דומה לעיר. ולא היה בו כל סימן המעיד שהיה אי פעם עיר. ולמרות היות המקום שומם ובלתי מיושב, מהוללת אדמתו. מתוכו צמח עץ הנצרות שזרועותיו הענפות פרוסות כיום על פני ארצות רחוקות כה רבות. אז תודה רבה ושבת שלום. אם יש שאלות בשמחה אפשר לגשת אליי ואני אקבל את המיקרופון, ומי שרוצה את הנושא ביקור גם כן.